המציגה האחרונה שלנו היא הדוקטור הטריה מיכל טופז. מיכל, ברכות מכולנו לרגל סיום הדוקטורט ממש בימים אלו. מיכל היא רכזת תחום החינוך לביומימיקרי בספארי ברמת גן, וחוקרת חינוך מבוגרים לתחום ביומימיקרי בגן החיות. אם אתם לא מכירים את המילה הזו, זה בסדר, גם אני לא הכרתי. ביומימיקרי הוא תחום של יזמות, חדשנות ועיצוב בהשראת הטבע. טוב. הכלים האלה שהצגנו, מיכל תחזיר אותנו למקורות, והיא בעצם תגיד לנו מה אפשר לעשות גם עם הזום ובלי אמצעים חיצוניים. טוב, אז קרן, תודה רבה, תודה לכולכם, תודה לכל מי שנשאר איתנו עד עכשיו. כמו שקרן אמרה, אני מיכל, אני בוגרת הפקולטה ורכזת חינוך בספארי, ושמענו עד עכשיו באמת על כמה כלים מעולים, יעילים, חדשניים, לשלב בשיעורים מקוונים, אבל אני רוצה למחות ולהגיד שגם הזום נותן לנו המון אפשרויות למשחק, לפידבק, לתקשורת יעילה. הלוח והחדרים הם בסיסיים וחשובים, אבל השאלה בעיניי, איך אפשר בעצם להשתמש באופן יעיל גם במצלמה, בצ'אט, במחוות, במיקרופון? אני אנסה להראות לכם כמה דוגמאות קצרצרות, שאני מקווה שיהיו לכם יעילות. בגלל שאנחנו בפורמט של וובינר ולא בשיחת זום רגילה, אני לא יכולה לראות אתכם, אז אני אשתמש בפאנליסטים שלנו, ואני אבקש רגע מכל הפאנליסטים שיתוף פעולה, אני אבקש מכם רק לרגע אחד לחבות את המצלמה שלכם, ואני אשאל אתכם שאלה, אוקיי? אז רק שהתשובה שלכם היא כן, תדליקו בחזרה את המצלמה. סבבה? סבבה, מעולה. רק שהתשובה היא כן, אתם פותחים בחזרה. זה הולך להיות מהיר, אז שימו לב. האם הייתם פעם בספארי? אוקיי, נראה שכולם היו מתישהו פעם בספארי. האם הייתם בספארי בשנתיים האחרונות? יש לנו קצת פחות אנשים. שאלה, האם הייתם פעם, הייתם בשנה האחרונה בספארי וקרתה לכם איזושהי חוויה מוזרה? קרן, הייתה לך חוויה מוזרה? פגשת איזה פינגווין או משהו כזה? לא רק שפגשתי פינגווין, גם האכלתי ג'ירפה. אני מבינה. אז תודה, קרן. קרן הייתה שמחה מאוד לספר לכם את סיפורה המאוד מוזר עם הפינגווין, אבל אנחנו חייבים להמשיך. שבמשחק הזה הייתי יכולה לשאול עוד המון סוגים של שאלות. הייתי יכולה לשאול שאלות על היסטוריה, שאלות ידע תוכן במדעים ובתחומים שונים. הייתי יכולה לשאול שאלות אישיות, אין סוף רעיונות. אז בינתיים, תודה רבה לפאנליסטים שלנו לשיתוף הפעולה, תפתחו לנו את המצלמות, נשתמש בהמשך, כי אנחנו רוצים לשחק עוד משחק אחד. עוד משחק שאני מחבבת במיוחד, ואנחנו משחקים אותו גם בסיורים בספארי, והוא נקרא אמת ויציב או שקר וכזב. בשיחת זום רגילה יש לנו את האימוג'ים בקצה התחתון של המסך, בזום הם נקראים ריאקשנס, מחוות. בוובינר אין לנו ריאקשנס, לכן אני אבקש מהפאנליסטים שלנו לעשות לנו לייק או לא לייק לפי התשובה, כן או לא. אנחנו, אם היינו באמת בשיחת זום רגילה, אז זה נראה בערך ככה, ככה, היינו רואים כל אחד את הריאקשן שלו ואת התגובה שלו, אבל אנחנו ננסה לשחק את המשחק הזה עכשיו עם הפאנליסטים שלנו, ותרגישו חופשי בבית לנסות לענות על זה, אנחנו לא נראה את התשובות שלכם בכל מקרה. אז קרן, השאלה הראשונה, האם הכלבלב שבתמונה שמח? שמח? לא שמח? שמח. כולם מסכימים שהוא שמח, תשמעו, אין פה הרבה שאלה, הוא מבסוט, הוא מאושר, לא בטוחה כמה לגבי הבעלים שלו, הם יהיו מאושרים עם כל הבוץ הזה, אבל נראה שהוא לא בסגר, הוא נראה מבסוט. מה לגבי השימפנז בתמונה הזאת? האם הוא שמח או לא כל כך שמח? מה הייתם אומרים? אז חבר'ה, השימפנז הזה לא רק שהוא לא שמח, הוא ממש מפוחד, סביר להניח שהוא מנסה לאיים על מישהו, הוא לא מבסוט משיעור הזום שהוא עובר היום, הוא ממש משהו לא מרוצה בשימפנז הזה. עכשיו, אם הייתם רוצים את התשובות המלאות לשאלות האלה, וגם לראות עוד שאלות נוספות, אני אחבוש רק לרגע אחד את כובע רכזת החינוך שלי, ואני אבדה שכל המשתתפים והצופים שלנו והצופות שלנו יודעים שצוות החינוך בספארי התגייס למאבק בזום, ובעיקר לסייע לכולכן ולכולכם. הספארי פרסם כמה מערכי שיעור מקוונים שנמצאים באתר הספארי, וניתן להשתמש בהם חופשי חינם לשירותכן, במגוון מאוד רחב של נושאים וכלים. זה נראה בערך ככה, הנה, זה נראה בערך ככה, אז אם תראו, בכל מערך יש מצגת של תמונות, ויש מערך כתוב שכולל מטרות השיעור, הסברים, משחקים, שיטות העברה, רעיונות לשימושכם. אתם ממש מוזמנים להיכנס וגם לפנות אלינו ולבקש במחלקת החינוך בקשות והצעות נוספות. אז מה היה לנו אפילו בפחות מ5 דקות?
קרן, תעבירי לנו עוד שקופית, בבקשה. היה לנו משחק מפעיל באמצעות מצלמה ומיקרופון, היה לנו הפעלה באמצעות המחוות, יש לנו שיעורים מקוונים בספארי, ואם יש לי עוד קצת זמן, אז הייתי רוצה לספר לכם שאני לא הייתם שמתם לב, אולי חדי העין ביניכם שמו לב, שאני החבאתי בחדר אצלי, בסלון, את אוגי פלצת. ואם הייתם מסתכלים, ואם היינו עכשיו בשיעור אנגלית, הייתי אומרת לכם, בואו, תספרו לי מה החבאתי, הייתי מציעה לכם, אולי הייתי מחביאה כאן משהו אחר לשיעור אחר, והייתי שואלת, האם מישהו שם לב את מה שהחבאתי? אז חברים, מה שהכי חשוב זה שלא משנה באיזה כלי תבחרו, באיזה פורמט תבחרו, ומה תבחרו לעשות איתו, הכי חשוב זה שלא תפסיקו לשחק אף פעם. תודה רבה ובהצלחה לכולם. תודה רבה, מיכל. כמה טוב שהזכרת לנו שגם בזום תמונות אפשרויות מקוריות למשחק והפעלה.